נו, אריק, תן סימן, חייב להגיע לטיסה לארצות הברית. גם אני יש לה סימן. יצחק עלי, תן לנו קיו, נו. נו, אנשים עסוקים. ברוטציה עד ישבתי לידו, החלפנו תפקידים וכיסאות. אני מזמן חזרתי כבר לשולמית, והוא ממשיך עוד בקריירה בינלאומית. אובלדי, אובלדה, שמעון פרס, הוא בוא יפרוש לעולם. אובלדי, אובלדה, שמעון פרס, אין ממשלה בלעדיו. היינו ראש הממשלה לשש דקות, עשינו את כל הטעויות. מזמן פרשנו שלנו כבר להרצאות, רק הוא נשאר פה להקשיב את החלומות. איזה נשאר? אובלדי, אובלדה, שמעון פרס, הוא לא יפרוש לעולם. אובלדי, אובלדה, שמעון פרס, אין ממשלה בלעדיו. ועוד 20 או 30 שנה סימן הבן של ביילים ראש ממשלה נפתיק משם ושר החוצות פרס היום אני איתו ליד אותו שולחן אוכלים מהבורקס ורבים הוא רק רוצה עם אבו עלה לדבר וכשאין ראש ברור שהוא עוד יישאר אובלדי, אובלדה, שמעון פרס הוא לא יפרוש לעולם אובלדי, אובלדה, שמעון פרס אין ממשלה בלעדם אין ממשלה בלעדם אין ממשלה בלעדם איזה נכון? שחקנו אותה בגדול, בואו נצא לסיבוב הופעות באב. למה? ברמה לא יותר טוב. בואו נצא לביום.